טוב לי על הבמה. אני עושה חזרה עם תזמורת, ובאמצע החזרה יש הפסקת חשמל. לחיות זה ככה עכשיו, יש לנו כישרון, אנחנו חייבים להביא אותו לפה. נדמה לי שאנשים לומדים את זה על ארז דווי, לפני שהם מתים. בכל אותם עשרות, אולי מאות הצגות שניגנתי עם רוני, הכי מדהים זה לראות את הילדים בקהל, מתוחים על קצות הכיסאות כמו מיתרים, מאופנטים ומרותקים. איזה קסם הוא מכניס בפנים? זהו רוני, בן אדם מיוחד. זהות הבסיסית שלי, בן אדם. בן אדם. זה הזהות, זה גם הקריירה שלי, להיות בן אדם. מה שאני עושה משרת את הרצון שלי לעשות את העולם הזה למקום יותר טוב. באים אל האנשים אחרי קונצרטים, יומיים. איזה כיף היה לנו, איזה כיף. הרגשנו שחווינו חוויה וסוחבים את זה לפעמים יום, יומיים, אני אומר, עשיתי את שלי גם אם זה ילד אחד או מבוגר אחד בקהל. עכשיו, אם אני יכול לתת לאנשים כלים להרגיש יותר טוב, איזה זכות יש לך לא לעשות את זה? אני אומר את זה לאנשים בלי סוף, יש לך כישרון, אין לך זכות לקחת את זה איתך לבור. למות יהיה מלא זמן כשהחיים האלה ייגמרו. מלא זמן, אנשים מתים אלפי שנים. לחיות זה ככה עכשיו. מה קרה, פעם ברחת? למה? נמאס לך להיות מת? לא, אתה כדי נחמד להיות מתחיל, אבל הבעיה שאני לא יכול למות לי ככה בהנאה, למות לי כל הזמן משהו מציק לי. אני אומר לעצמי, אולי אפשר לתקן את כל מיני דברים, אולי אפשר לחזור לעולם ולשפר קצת את המוזיקה שלי, והוא אומר לי, לא! כל מה שכתבת מושלם, כולם אומרים שאתה גאון. אותי מעניין מה אנשים מדברים אל עצמם לפני שהם מתים. האם הם אומרים, חבל שלא ישנתי עוד כמה שעות? חבל שלא עשיתי עוד סידורים? איזה מסה שלא הייתי עוד כמה שעות במשרד? למה לא ירדתי עליו יותר? למה לא שנאתי את אלי יותר? למה לא הרגתי יותר כאן ושם? דעתי, אף אחד לא אומר את זה. על ארז דווי שמגיע המאמן הגדול שקוראים לו המוות? אני חושב שאנשים אומרים, למה לא אהבתי יותר? כך נדמה לי. למה לא הייתי קצת יותר עם הילדים שלי? למה לא למדתי כינור? למה לא הגשמתי את עצמי בחיים? למה לא היה לי קצת יותר אומץ? למה לא צחקתי יותר? אם עולות השאלות, זה השאלות האלו. אז למה לחכות למוות שכבר אין מועד בית? בואו נעשה עכשיו מועד בית. והכל יהיה קצת יותר קל. בגלל שתסלח לי, מייסטר. אבל גם בחיים לא הכל קורה כל כך בקלות. צריך להתאמץ, צריך לחפש, צריך להזיע עד שמוצאים את האהבה. אני חייב שיהיה לי טוב, לתת דוגמה שאפשר שלבן אדם יהיה טוב בעולם הזה. אתה חושב שכל הזמן טוב לי? לא. אבל אני יודע איך להתייחס למצב שלא טוב לי, הרבה גם לא טוב לי. מה? לא מכיר מינוסים בבנק, אני לא מכיר מצוין. מצבים כאלה, מייסטר, אם אין ייאוש, אין תקווה, אם אין עצמות, אין שמחה, ואם אין את כל הדברים האלה, אין אופרה ואין חיים. בול. אל תדאג, מייסטר, יש תקווה. האחריות שלי, האפשרות שלי לשנות אותי בעצמי, ורק לתת דוגמה. אני נותן דוגמה רק בהיותי כזה ונפגש עם אנשים אחרים שזה אפשרי. הוא למד אופציה כזאת. ויכול להיות שהוא יעשה ככה והילד שלו ירוויח מזה כי הוא יראה שאבא שלו נוהג באופן הזה. אבל האהבה מחכה מעבר לפינה, בסדר? כי זה הסימבול, החיות החידוש שמדובר באהבה. אני חושב שלעשות אומנות על הבמה בלי שיש איזושהי אהבה או חיבור כזה, זה לזייף אורגזמות, כאילו זה לא נכון. זה משהו לא נכון, משהו לא אמיתי, ומה שלא בא מהלב לא יגיע אל הלב בכלל.